יאללה סבא, יאללה סבא. אני מול המנצח. אני מול סבא. נתחיל. היי גבי, מזל טוב, עד 120 כ-20. אנחנו מאוד שמחים שהגעת לגיל 80, זה גיל יפה, ותמשיך ככה עד 120, ואתה ואשתך, ושיהיה לך הרבה נחת ואושר מהילדים, מהנכדים ומהנינים, בעזרת השם, אי אפשר לדעת, ותמשיך להיות כמו שאתה, שמח ופעיל, זה הכי חשוב. מזל טוב, עד 120. גבי, ידידי היקר והוותיק, התחלנו אנחנו, כשהכרנו היינו חתיכים, יפיופים, עם בלוריות ורזים וחזקים. עכשיו התבגרנו, אבל לא נורא, אנחנו עדיין במצב טוב. אני מאחל לך עד 120, עם בריאות טובה ושמחות, בשורות טובות, שמחות של הילדים, של הנכדים. ושלאה תהיה לך בריאה, שתמשיך לטפל בך ותתחיל לטפל בה. והרבה דברים טובים בחיים, אני מאחל לך הרבה דברים טובים. אתה בחור טוב, כמה אני מכיר אותך? 50 שנה. בסדר גמור אתה גבי. יאללה, שתהיה לי בריא, אתה ולאה. שיהיה לך כל טוב ומזל טוב.